שאנחנו גם בפרק שני של סקייוורס. היום נשחק בטים עם איתי. איתי, קבלו. טוב, בסדר. כן, אני לא. נראה לקחתי את התיבה הטובה. שנייה, יש בשבילך ארמור. אוקיי, בנה לאיש שלידינו. שנייה, יש לי... חכה, גם את זה, קח את זה. נו, הנה, פה. בסדר, לקחתי. יופי. אוקיי, 13, תיזהר. לא, אי אפשר לבנות להם. שיט. אל תדאג, יש רג'נריישן, מקסימום נצטרך אחד. יש לך חייב יותר טוב מגולד. יש לך ביצים? כן, בכללי כן, אבל במשחק לא. אוקיי. הנה, יש לי. אוקיי, הוא בא אלינו. שיט. בוא לכאן. אוקיי, שנייה. בוא. לא, אני לא רוצה למות. נשים ככה. בוא. שיט. אוי, לא. Generation. זה לא. קדימה. לא יודע למה. אוי, לא. הרגתי אותו. עכשיו למה אנחנו פשוט עושים. זוז כבר. נו, לא, למה? מה אתה עושה? איזה מניוק. מה? אוקיי. לא ידעתי שהבלוקים האלה נופלים. איזה? הבלוקים... חול. זה חול, יא מפגר. זה חול. מה? לא ידעתי שזה חול. שיט. כן. יש לך חרב? דיימונד? יש לך... אני יודע איך להשיג. יש לך ארמור בשבילי יותר טוב. יש לי פול גולד. אוקיי, ומה עוד? יש מזה כלום. יש לי TNT. TNT. אוקיי, אני מכין מלא פלשר פלייטס. טוב. שנייה, לא. אוקיי, אין פה אף אחד. הספיד שלי. שיט, בטעות הרגתי אותם. יש לי הרגשה שהם שם למטה. או שהם באים. איפשהו. הנה הם. אני שובר להם את הזה. איתי, כן. כדאי לך לבוא עליי מהר. למה? תסתכל, אני מלך ה-TNT. רגע, אבל אני שובר להם את הגשר. רגע, שנייה. הוא בא. שזה היא. לא, זה הוא. לא, מי זה? לא, אני חייב לברוח, איתי. אתה מטומטם. למה עשית את זה? לא יודע. בטעות. יש כאן מישהו. בטעות עמדתי על הפלשר פלייט. שיט, יש כאן מישהו. שיט, רוץ. לא, אבל אתה יכול עליו. אני לא. אתה כל יש לי כך חרב כן. חרב. אם תביא לי חרב אז אולי. לא, אבל אני רוצה עליו, אני רוצה ללכת אליו. בוא חמודי, בוא. בואי. אוי מייגאד. יש חרב יחסית. פתר אותו? יופי, ניצחנו. אוקיי, GG. מה קורה אנשים? אנחנו כאן בפרק... לא, כבר עשינו את הראונד הראשון. אז הם כבר יודעים. אז אנחנו כאן בחלק השני. ייי. פרק 2, חלק 2. יש לך שם בוץ. איפה? הנה פה. לקחתי. איך אמרת שאני אצטרך את זה? בסקל משהו מטומטם. לא. קדימה, תפגע בי. ייי! איזה דביל. איזה באסה, לא קיבלתי קיל. נכון, אתה לא אמור לקבל. מי המטומטם שעושה את זה? אתה. הם עושים את זה. קדימה, בנה. הם יקראו לך תצור, אוקיי? הם נובים. ברמות, אחי. ברמות מטורפות. אוקיי, יש שם שני אנשים... אוקיי. נו, למה זה לא מחליף לי? הם בונים לאמצע. מעניין אותי. כן, לא, הם פשוט הולכים אליך, סתם שתדע. טוב! וואי, יש שם עוד מישהו. איפה? באי, ממולך, ויש לך סיכוי אליו. די גדול, קדימה, לך. עכשיו. תהיה על שיפט, לא משנה.
מתקפת פתע. מתקפת פתע, יוהו, איזה יו. מטומטם, הוא מחזיק כזה. כן, הוא מחזיק את זה, לא יודע מה קורה לו. יש מאחוריך איזה הלמט. כן, אוקיי. דיאם. תודה. 4 קילים. 4 קילים, או בעצם הרבה קילים. סתגדיש. אוקיי. באמצע יש אחד. לא, שנייה, אני צריך חצים. למה זרקתי את החצים? יש... למה זרקתי את החצים שלי? איפה XP? הנה XP. אוקיי. שלום חמוד. שלום. שלום חמוד שלי. וואו, זה מה, הם טים? הם טים כן. שיט. רוץ. למה? למה לרוץ? למה להיות כזה פחדן? למה לא לנצח אותם? אוקיי, לך לאמצע. לא, יש שם קילים. עוד מישהו. יש שם טים הכי למעלה. תנסה להעיף אותם עם ביצים אם יש לך. יש שם... או כן, סנואובול. יש לי ביצים. אוקיי. אז הם שם. למעלה. 6 קילים זה נאה במיוחד. אוקיי, מה איפה אתה? לך לאמצע, מה אתה מטומטם? רגע, שנייה. רגע, יש יש שם שם- את הארמור יש- שלהם, נכון? כן, יש שם בוטס מדיימונד. לא, בוץ מדיימון כבר יש לי. אוקיי, לך לאמצע. לאמצע? כי יש שם 2 אנשים למעלה. יש את האנשים למעלה, אוקיי? כן. אתה רואה אותם? לא. הנה, אוקיי. עכשיו כן. כי אחד מהם נראה. קדימה, לך. לא נראה לי שיש לי סיכוי. או לא, וואו. לא. איזה באסה. אז זה הפרק שלנו להיום. מקווה שנהנתם. ראונד אחד ניצחנו, ראונד אחד עשיתי די הרבה קילים. בכל זאת פרו אמיתי. טוב. אז נתראה בפרק הבא של לופוני גיימרס. יאללה ביי.